מי שלא מכיר אותי, אני שלומי שרגא, אני מהנדס אפליקציה בסיסטמטיקס. אני מתעסק עם כל הכלים שקשורים בתעשיית הכס. זאת אומרת, כל מה שקשור לתקשורת, ויירלס, כמובן המקם, מידול של מערכת, אז כל הכלים של RF, סרדס, מה שאנחנו מדבר היום, אבל מיקס סיגנל באופן כללי יותר, אנטנות ועוד כמה כלים. קצת עליי, אני מהנדס RF בהכשרה שלי, אני עבדתי קרוב ל-10 שנים בפיתוח RF, אבל היום אני הולך לדבר איתכם על סרדס סיסטם מודלינג, כמו שאתם רואים, באמצעות הכלים של מטוורק, שזה מטלאב וסימולינק. רק בקשה קטנה, אני מבקש, תקחו לכם איזשהו דף ועט, אם יש לכם שאלות תוך כדי, תרשמו, או שתרשמו ישירות כבר בצ'אט, ובסוף ככה נעבור על השאלות, אני אשאיר זמן לשאלות, פשוט כדי לא לקטוע את הרצף של הוובינר. הוובינר יהיה משהו כמו, אני מתאר לעצמי, 45 דקות, ועוד בסוף זה 10-15 דקות נשאיר ככה לשאלות ותשובות. דבר אחרון לפני שנתחיל, אני מציע לכם להישאר עד הסוף, כי אני הולך לדבר על עוד אונליין טריינינג יותר מעמיק ויותר ככה למוכוון ספציפית על הכלים של מאטוורקס בסביבות סוף החודש. אוקיי, אז היום בעצם המוקד של הוובינר הולך להיות בעצם יוזר סטורי, סיפור לקוח של קבוצת פיתוח של סרדס באינטל, שמפתחת מערכת סרדס מאוד מורכבת ונעזרה בצוות של המומחים של מטוורקס ובכלים של מטוורקס בשביל לפשט את המודל שלהם, לעזור לעשות סיסטם מודלינג בצורה הרבה יותר טובה ומהירה. אז אני אראה, אנחנו נדבר על, בעצם על המודל שלהם, ממש ניכנס לעומק למה הם ידלו ואיך מטוורקס באו ופשטו את המודל ועזרו להם להאיץ אותו. ואז אני הולך להראות לכם בעצם חלק מהכלים האלה של מטוורקס, איך הם יכולים לבוא ולהשתלב בתהליך של הפיתוח שלכם. איך הם יכולים לעשות אינטגרציה עם הכלים שלכם. אוקיי. בסדר. אז בואו נדבר קצת בעצם על למה אנחנו בעצם מדברים על סיסטם מודלינג של סרדס. אז כמו שאתם בטח יודעים, המידול של מערכות סרדס בכלל נהיו הרבה יותר מורכבות. עד לפני כמה שנים זה היה בסך הכל המודלי איביס הפשוטים, האנלוג דיזיין, היה צריך למדל ערוץ בצורה פשוטה. בשנים האחרונות, בגלל העלייה בקצבים, הרוחב סרט שהלך וגדל, וגם האילוצים הפיזיים של הבורדים, בעצם נכנס פה הרבה אספקטים של, בנוסף לאנלוג, גם של הדיגיטל דיזיין. אנחנו צריכים היום להכניס הרבה אלגוריתמים של אקולייזרים ו-CDRים, Clock Data Recovery, לתוך הדיזיין שלנו, מה שאומר שאנחנו בעצם עכשיו, הסרדס כבר לא משהו אנלוגי שבן אדם אחד משתלט עליו, אלא זה מערכת שלמה שכוללת גם אלגוריתמים וחלקים דיגיטליים, שזה דומיינים שמה לעשות, אנחנו מבחינה היסטורית אנחנו לא רגילים לעבוד בדומיינים האלה ביחד בסביבה אחת. אוקיי, אתם יכולים לראות כאן בעצם מהשקף הזה שאני מראה את כל התהליך של הפלו, מהספציפיקציה ועד הפרוטוטייפ, בעצם הדיגיטל והאנלוג דיזיין, אם פעם היה יותר את האנלוג דיזיין, עכשיו הדיגיטל והאנלוג דיזיין צריכים ללכת יד ביד, הם צריכים, יש פה טרייד-אופים מאוד מאוד מורכבים שהם צריכים לבדוק ביחד איך אחד משפיע על השני. מה שזה עוד יצר זה כמובן שכשהמערכת עצמה מסתבכת, גם המודלים מסתבכים, אז עכשיו המודלים של הטיים דומיין, יש להם, הם מאוד מורכבים, האיטרציות שלהם, הם מאוד ארוכות, לוקח הרבה זמן לסמלץ אותם, ואז האיטרציות מאוד איטיות, וקשה למצוא לעשות את האופטימיזציה למודלים המורכבים האלה.
חוץ מזה, כל הנושא של הסטנדרט של המודלים, אם זה היה, כמו שאמרתי בהתחלה, המודל של IBIS, היום זה כבר מודלים של IBIS AMI, מאוד מורכבים, קשה לייצר אותם מתוך המודלים המורכבים האלה, מה שעוד יותר מכביד על, על התהליך הזה של לשתף את המודלים האלה בשלב מוקדם עבור הלקוחות, כדי שיוכלו לעשות אינטגרציה של המודלים האלה בתוך הדיזיין שלהם. אז בעצם בעקבות כל הסיבוכים האלה והקשיים האלה בדיזיין של סרדס, מטוורקס בעצם באו ופיתחו את תהליך שיטת הפיתוח שאנחנו נדבר עליהם היום, שבעצם המטרה שלהם זה לאפשר לכל הדומיינים האלה השונים, לדיסציפלינות האלה של אנלוג ודיגיטל והארדוור, לחבר את הכל ביחד בסביבה אחת, כדי שהאנשים האלה יוכלו לבוא ולשתף מידע, במקום לדבר בספקים ובמסמכים, לשתף מידע ולשתף מודלים ולראות את ההשפעה של אחד על השני, למדל את המערכת בצורה יותר טובה בשלב מוקדם, מה שיאפשר בעצם, מאפשר בעצם על ידי המודלים האלה אינטגרציה מוקדמת של הדיזיין של כל אחד מהדומיינים האלה, וכמובן ש ברגע שיש לנו אפשרות למדל את כל המערכת, אז אנחנו יכולים גם לאתר בגים ולפתור אותם בשלב הרבה יותר מוקדם, כשהם עוד קטנים וזולים, מה שנקרא. אוקיי, אז בואו נדבר עכשיו על המודל של אינטל. אוקיי, אז בעצם מדובר פה על קבוצה של פיתוח סרדס, שעבדו על פיתוח של מודל CEI, זה פרוטוקול תקשורת. הפרוטוקול הזה עובד ב-56 גיגה פר סקנד, בפרוטוקול של PEM4. אוקיי, אז אתם מבינים שמדובר פה במודל מאוד מאוד מורכב, מודל כבד. פה לצורך הדיון בוובינר הזה, מה שאתם רואים עכשיו זה איזשהו מודל, איזשהו סכמת בלוקים היי לבל כזה, של המודל הזה שלהם, שמאטוורקס בעצם באו ועזרו להם לפשט אותו. אוקיי, אז מה בעצם כולל המודל הזה? אתם רואים כאן, יש לנו FFE בצד המשדר, אוקיי, שעושה איקואליזציה. יש לנו פה את הערוץ עם ניחות אופייני של 30 dB. עכשיו, עוד משהו שנדבר עליו בהמשך גם, הדבר הזה, הניחות הגדול הזה, בעצם מאלץ מצב שאנחנו חייבים לעשות איקואליזציה גם בשידור, גם בקליטה, אנחנו חייבים לחלץ את הסיגנל החלש הזה שמתקבל פה מתוך הרעש. יש לנו פה שני הדרגות האלה, זה בעצם ה-CTLE, שה-CTLE בעצם מורכב מה-small signal, אנחנו נדבר בהמשך על הארכיטקטורה ממש, אבל ה-small signal של בעצם תגובת התדר של ה-small signal של ה-CTLE, ומודלים של התופעות האי-ליניאריות של המודל של ה-CTLE, נחיב על זה בהמשך. עוד משהו שנדבר עליו גם זה ה-DFE, אוקיי, האקולייזר בעצם בצד של הקליטה, וכל ה-CDR, המערכת של ה-Clock Data Recovery, יחד עם השעון, עם ה-PLL שמזין גם את הבלוקים של ה-Delay ב-DFE. זהו, זה המודל בעצם שאנחנו הולכים לדבר עליו, אוקיי? אז בואו נצלול פנימה. אז בואו נתחיל בצד של ה-FFE. אוקיי, אז ה-FFE, כמו שאתם כנראה מכירים כבר, בעצם המטרה שלו זה להכין את האות לשידור שבו אנחנו נוריד את ה-inter-symbol interference, על ידי כך שאנחנו בעצם מאזנים את ה-DC, אוקיי? אנחנו רוצים שהממוצע DC יהיה סביב ה-0, כדי להתגבר על הבעיה הזאת של הניחות הגדול הזה שאנחנו ראינו שיש בקו עצמו. ה-FFE עושה את זה על ידי בעצם, ה-FFE זה בעצם FIR שאנחנו ממדלים פה, והוא עושה רנדומיזציה של הביטים, שמאפשר לנו שני דברים, רנדומיזציה של האחדים ושל האפסים, כדי לקבל באמת את המיצוע הזה של האזור ה-DC, ודבר שני, בעצם לעשות הפרדה בין, אם יש נגיד רצף של ביטים של אחד, אז אנחנו בקליטה, אנחנו, יהיה לנו קשה לעשות מתוך זה clock recovery, של ה-clock data recovery, ולכן אנחנו עושים רנדומיזציה כדי להכניס אפסים באמצע, ואז בעצם לאפשר לנו אחר כך לזהות על ידי ה-zero crossing את, את השעון המקורי. כמו שראינו, ההנחתה של מה שיבוא אחרי המשדר הזה, הוא הנחתה שאופיינית של 30 dB.
מה שזה אומר זה שאם אנחנו משדרים פה סיגנל של 1 וולט פיק טו פיק, אנחנו בעצם הולכים לקבל, מצפים לקבל בקליטה סדר גודל של 20-30 מילי וולט פיק טו פיק, שזה סיגנל שהוא תכלס הוא קבור בתוך הרעש. זאת אומרת שאין בעצם אפשרות כמעט לחלץ סיגנל כזה מתוך הרעש בלי לעשות איקואליזציה. ולכן אנחנו צריכים, כדי לחלץ את, את הסיגנל הזה בצד הקולט, את ה-CTLEs, שבעצם המטרה שלהם זה להגביר חזרה את ה-swing, כן, את, את האמפליטודה של הסיגנלים, של הביטים האלה בצד הקולט, ואחר כך לעשות להם את האקוויזציה עם ה-DFE. אז בואו נדבר על ה-CTLE. ה-CTLE, כמו שאמרתי בהתחלה, מורכב בעצם משני חלקים כאן, כן? יש לנו פה, בספציפית במודל הזה, יש לנו חמישה שלבים של CTLE, שכל שלב, יש פה, כמו שאתם רואים כאן משמאל, מודל בעצם מגבר דיפרנציאלי, אוקיי? אז יש כאן את כמובן את ה-small signal של המגבר הדיפרנציאלי, שזה בעצם תגובת התדר שלו, מה שאנחנו רואים כאן, שתכף נדבר על איך הם עשו את זה, ובנוסף יש לנו גם את הלארג' סיגנל שנובע מהקלמפינג פה של, של המגבירים האלה. אז מבחינת הסמול סיגנל, אז אני לא יודע כמה מכם מכירים, משתמשים במטלאב, אבל בעצם לעשות פיטינג למודל כזה, לתגובת תדר כזאת, זה אפשר לקרוא לזה הלחם והחמאה של המטלאב. אוקיי, זה החלק הפשוט פה יחסית, בעצם לקחת את תגובת התדר של, של כל סטייג' כזה, של מודל מגבר דיפרנציאלי, ולעשות את ה-care fitting, כמו שאתם רואים כאן, באמצעות MATLAB, שעושה פשוט fitting למודל GPZ, שזה בעצם gain pol zero, אוקיי? זה בעצם ה-transfer function שאנחנו מכירים, כן, פולינום מונה, פולינום מכנה והגבר, ואנחנו רואים כאן שיש לנו פיטינג טוב של עד ההרמוניה השלישית, שזה בעצם אפשר להגיד מכסה כמעט את כל האנרגיה שנמצאת בסיגנל. אנחנו רואים כאן למעלה פיטינג של אמפליטודה והפאזה, ומבחינת הלארג' סיגנל, מה שעשו פה פשוט כדי למדל, לעשות מודל של non-linear memory-less model, לקחו פה פשוט בבדיקות מדידות של V-in versus V-out, אוקיי? מתוך נגיד מודלים של SPICE או ממש מתוך דיזיין עצמו, וליצור מזה lookup table, שהמודל הזה יוכל בעצם להשתמש בו כרפרנס. אוקיי, עכשיו אני רוצה להעלות פה איזושהי שאלה, בעיה שצצה פה. אז כל דרגת CTLE כזאת, כן, ויש לנו חמישה כאלה כמו שאמרנו, יש לנו פה כמה קורנרים. מה הכוונה קורנרים? יש לנו פה פרמטרים שאנחנו רוצים להיות מסוגלים לשחק איתם בדיזיין. אם זה ההגבר של כל אחד מהדרגות האלה, או אם זה רוחב הסרט של כל אחד מהדרגות האלה, וכל אחד מהפרמטרים, ושוב, אז יש לי פה שני פרמטרים פר סטייג', יש לנו פה חמישה סטייג'ים, אני אדבר תכף על עוד דברים, שעוד פרמטרים שהולכים להיכנס פה ב-DFE וב-CDR, אבל אנחנו רואים שיש לנו פה בעיה מסוימת שצצה, אוקיי? אם אנחנו מתייחסים פה לרגע למודל ה-time domain הכבד שצריך בשביל להריץ בשביל למדל דיזיין כזה, אז מודל כזה כדי לרוץ על סצנריו אחד, כן, על קורנר אחד, סט פרמטרים אחד של כל המשפחת התגובות האלה של ה-CTLים ותכף מה שנדבר גם בהמשך, זה ייקח כמה שעות, אוקיי? למען הדיוק, הקבוצה הזאת של אינטל, שפיתחה את המודל הזה, היו מריצים סנריו אחד כזה, במודל גטווי, במודל טיים דומיין, כמה שעות, עד כדי אפילו יום שלם, אוקיי? אז אם אנחנו מריצים סנריו על סנריו אחד, על יום שלם לוקחנו להריץ סנריו אחד, איך אנחנו מסוגלים בעצם למצוא נקודת איקואליזציה אופטימלית, בזמן סביר, אוקיי? אז אנחנו נדבר על הבעיה הזאת בהמשך, ותכף אנחנו נדבר על זה עוד כמה דקות, ואנחנו עכשיו נדבר קצת על השלב האחרון במודל הזה, שאחרי ההגברה בעצם, אחרי שהסיגנל קיבל בוסט בחמשת השלבים של ה-CTLE, אנחנו עוברים לשלבים של האקוליזציה ושל ה-CDR, אוקיי? בעצם ה-DFE וה-Clock Data Recovery. אז בואו נדבר על זה קצת. אוקיי, אז מה שאנחנו רואים פה,
זה המודל של ה-DFE, ה-DFE בעצם זה 16 טאפים, אוקיי? זה מודל של בעצם IIR, כמו פילטר IIR. אנחנו רואים כאן שה-DFE בעצם תמיד קשור ל-Clock Data Recovery, בגלל שה-PLL שעושה את ה-Clock Data Recovery, מזין אחר כך את הבלוקים של ה-Delay, כדי להתאים בעצם את ה-Delay לפי השעון המקורי. ויש לנו פה CDR עם מודל של ארכיטקטורה, סליחה, של בנג בנג, שמזין את ה-VCO, בעצם מוצא ה-VCO מזין את הדיליין של ה-DFE. עכשיו, יש לנו פה גם, אנחנו רוצים שליטה פה בטפים של ה-DFE, אוקיי, אז עוד סט של פרמטרים, כן, יש לנו פה 16 טפים, עוד סט של פרמטרים שאנחנו רוצים לעשות אופטימיזציה, ואנחנו רוצים גם לשלוט ברוחב הסרט של ה-CDR, ברוחב הסרט בעצם של ה-PLL הזה, כדי לאפשר גמישות לעבודה עם כמה קצבים. אוקיי, אז בעצם איך אנחנו עכשיו, איך אנחנו משתלטים על כל הבעיה הזאת, אוקיי? אז אני רוצה שוב ככה נעשה איזשהו סיכום של כל מה שדיברנו עד עכשיו. אז יש לנו פה מודל של CTLE עם חמישה שלבים, אוקיי? לכל שלב יש לנו שני פרמטרים של רוחב סרט, רוחב סרט והגבר. יש לנו, חוץ מזה, DFE עם 16 טפים, אוקיי? שאנחנו רוצים שליטה על הטפים האלה, ויש לנו גם את הרוחב סרט של ה-CDR. עכשיו, כמו שאמרנו, אנחנו רוצים למשהו שאלגוריתם שירוץ בעצם על כל הפרמטרים האלה ויעשה לנו אופטימיזציה, ימצא לנו בעצם את הקונפיגורציה האופטימלית להריץ מודל כזה, וכל ריצה כזאת היא לוקחת לנו יום שלם בערך, אוקיי? אז אנחנו בעצם מבינים שיש לנו פה בעיה לעשות אופטימיזציה. אנחנו צריכים בעצם אלגוריתם טוב ומהיר שיעשה לנו אופטימיזציה כזאת. וזאת הבעיה העיקרית שהייתה לקבוצת פיתוח סרוויס באינטל. אז מה בעצם הפתרון פה? אז מה שהחבר'ה של מטרוקס שעזרו לקבוצה באינטל לעשות, הם בעצם פיתחו את האלגוריתם הזה של בעצם Global Adaptation, והוא עובד בצורה הבאה כמו שאתם יכולים לראות. בשלב הראשון, המודל הזה לוקח כל שלב, כל סטייג' כזה שדיברנו עליו של מגביר דיפרנציאלי ב-CTLE, ומוצא לו את הנקודת העבודה האופטימלית. בשלב השני, אנחנו מחברים בעצם את כל החמישה האלה ביחד, ואנחנו מוסיפים את התופעות הלא ליניאריות שאמרנו, אנחנו מכניסים אותם כ-lookup table של V-in ל-V-out, מתוך סימולציית ספייס או מתוך מדידות במעבדה. ואנחנו מוצאים בעצם, עושים fine tuning לפרמטרים האלה עכשיו כמקשה אחת של כל ה-CTLEs. ועכשיו בשלב האחרון אנחנו עוברים ל-DFE, אוקיי? מחשבים אותו דבר עבור הטפים של ה-DFE, ואחר כך כמובן אנחנו רוצים כל הדבר הזה בעצם שיעבוד כדבר אחד ביחד. עכשיו אני רוצה לחדד משהו, אנחנו דיברנו פה, מדובר פה במערכת שעובדת בקצב של 56 גיגביט פר סקנד בארכיטקטורה של PEM4. PEM4 זה אומר שלוש עיניים בדיאגרמת עיניים. אוקיי, עכשיו זאת אומרת שהשיטות הקונבנציונליות של לאזן את העין לא עובדת פה, כי צריך לאזן את שלושתם במקביל. אוקיי, אז האלגוריתם הזה, האופטימיזציה הזאת צריכה לעבוד על, על, על אופטימיזציה של שלושת העיניים האלה במקביל. הגול זה בעצם כמובן המקסימום פתיחה של העין. עכשיו, הפתרון פה, כדי לייעץ את הדבר הזה, כדי שלא ייקח לנו יום שלם רק להריץ סנריו אחד, זה בעצם אלגוריתם שהוא רץ גם על מודל סטטיסטי וגם על מודל טיים דומיין. אוקיי, זה בעצם הגישה הזאת של הדואל מודל שמאפשר בעצם את היכולת הזאת לרוץ, קודם כל לעשות את האדפטציה הזאת על הפרמטרים בצורה סטטיסטית, אוקיי, על מודל סטטיסטי שייתן לנו כמה שיותר מהר את הריצה, את הסט פרמטרים האלה בעצם, כדי שייתן לנו אופטימיזציה
של הדיזיין, ואחר כך לקחת את הסט הסופי הזה למודל של גטווייב, מודל של טיים דומיין, ולהריץ אותו בשביל לראות ממש את הרזולוציה של איך הדברים האלה ייראו כמה שיותר קרוב למציאות. אוקיי, אז תכלס אחרי כל המידול הזה, אוקיי, בעצם הקבוצה של המומחים של מטרוקס יצרו מודל IBCMI עבור regression analysis. אוקיי, אנחנו נדבר תכף על איך אתם יכולים לעשות את אותו דבר עם הכלים של מטרוקס, אבל אני רוצה להראות פה רק שבסופו של דבר המודל הזה, כן, זה לא הכל באוויר, אלא בסופו של דבר יש פה השלכות מעשיות, ומה שאתם רואים כאן זה בעצם המודל מצד שמאל, המודל של שמכיל את המודל IBCMI שהופק מתוך סימולינק, מתוך המודל סימולינק, מתוך המודל טיים דומיין. פה הוסיפו לו, אנחנו מדברים פה על סביבה של QCD, של סייסופט, למי שמכם מכיר, אבל לצורך העניין זה לא משנה אם זה הסביבה של סייסופט או סביבה אחרת של ADS, לקחו את המודל של IBCMI, הוסיפו פה כמו שאתם רואים, מידול של הפקאג', מידול של הפרזיטים של הסיליקון עצמו, של הדי עצמו, כאן כמובן חייבים להתחשב במודלים, ב-de-embedding של הקבלים ושל הערוץ, ובסופו של דבר הריצו את המודל הזה, עשו עליו regression analysis, וישבו אותו לביצועים של כמו שאתם רואים כאן מימין, התכלס המודול שיושב במעבדה ועושה את הבדיקה הזאת, כמו שאתם רואים פה עם הצבת של קיסייט. אוקיי, אז התוצאות. התוצאות של הדבר הזה, גם במדידה, גם ב-QCD, כמו שאמרנו, הסביבה של סייסופט, וגם ה-ADS, ביחד נתנו קורלציה של סדר גודל של 10%. אוקיי, אז אנחנו רואים קורלציה מאוד טובה בין המידול עצמו לבין התוצאות במעבדה. אוקיי, זאת אומרת, כל הדבר הזה יש לו בעצם השלכה מאוד מאוד משמעותית ואמיתית על תהליך הדיזיין פה. אוקיי, אבל החלק הכי חשוב פה זה בעצם מעבר לזה שזה כמובן הדיוק הגבוה שקיבלנו, הוא בעצם שהמודל של אינטל באמצעות ה-workflow הזה הצליח להגיע מריצה של יום שלם עבור סנריו אחד, להריץ סנריו אחד בתוך שעה, אפילו פחות מזה. אז כשאני אומר להריץ סנריו, הכוונה גם הריצה, גם הגנרות של הקוד והמודל של ה-IBCMI עבור הסביבה של ה-regression analysis. אוקיי? ואיך זה אפשרי? בעצם אני דיברתי על זה קצת מקודם, אני הולך לפתח את זה עכשיו, בעצם הגישה של הדואל מודל. אוקיי? אנחנו בעצם לוקחים, במקום למדל פה איזשהו משהו במודל גטווייב כזה, מודל טיים דומיין, שהוא מאוד מאוד, לוקחנו המון המון זמן לבנות אותו, הוא מאוד מדויק, אבל לוקחנו המון המון זמן, ואנחנו רוצים למצוא איזשהו נקודה אופטימלית של דיזיין, של כל הפרמטרים האלה שיש לנו בדיזיין, אנחנו בעצם מחלקים את זה לשני חלקים, יש לנו את החלק הראשון, שהוא החלק הסטטיסטי של המודל הזה, אנחנו מריצים ריצות סטטיסטיות מאוד מהירות כדי למצוא את הסט פרמטרים שאנחנו רוצים, שנותן לנו את הנקודת הדיזיין האופטימלית, ואחר כך אנחנו מייצרים מתוך זה מודל שרץ בטיים דומיין, לקבל בעצם את המודל הכי מדויק, הכי קרוב למה שאנחנו נקבל במעבדה, ואחר כך יש לנו פה גם יכולת לייצר בצורה אוטומטית מודל IBCMI שגם יכול לרוץ, מודל IBCMI מתוך אותו מודל טיים דומיין, יכול מודל IBCMI שהוא גם דואל מודל, בעצם שהוא גם יש לו, הוא יכול לרוץ סטטיסטית והוא יכול לרוץ בטיים דומיין כדי לייבא אחר כך את המודל הזה לתוך הסביבה של הרגרשן אנליסיס, לתוך ה-QCD או לתוך הכלים של הוונדורים האחרים, ולעשות על זה full regression analysis, כדי לקבל את הדיזיין, לעשות בעצם את האינטגרציה הזאת של כל המערכת בשלב מוקדם של סימולציה.
אוקיי, okay, אז אנחנו מדברים בעצם על איך ה-workflow הזה של MarksWorks עובד. אוקיי, okay. אז זה בעצם איזה כלים יש ל-MarksWorks שיכולים לאפשר לכם דיזיין של מערכת סרדס שלמה, שגם יכול לייצר בעצם מודל IBCMI, עבור הפיתוח שלכם. אוקיי, אז הכלים האלה, מה שאני הולך להראות לכם, הכלים האלה בעצם מאפשרים לכם לשלב אלגוריתמים במטלאב וסימולינק, אלגוריתמים של, כמו שדיברנו עליהם עד עכשיו, בלוקים, אלגוריתמים עבור בלוקים של FFE, DFE, CDR, CTLE, על ידי שימוש בעצם של מודלים off the shelf, מה שנקרא, זאת אומרת אובייקטים, System Objects במטלאב או בלוקים מוכנים בסימולינק, שניתן לקנפג אותם ולייצר ממחר כך, כמו שאמרתי, מודל IBCMI שיכול לעבוד גם בסטטיסטיקל או אינית, כמו שזה מוכר יותר, וגם כ-Gateway או Time Domain. הכלים האלה גם נותנים איזשהו reference design כדי שתוכלו להשתמש, כמו איזשהו golden model כזה, להשוות אותו לארכיטקטורות סטנדרטיות, כמו הפרוטוקול אתרנט, ה-CI56 גיגס של אינטל שדיברנו עליו, כמו DDR5, כמו PCI Gen 4, כמו USB. עוד מה שאפשר לעשות, היות ואנחנו בעצם מדברים פה על סביבה שהיא משולבת MATLAB, מאוד קל ונוח לעשות פה סקריפט כזה במטלאב שיכול לבצע אוטומיישן של מה שדיברנו למשל על האלגוריתם של ה-Global Adaption, Global Adaptation, ולהריץ פה הרבה סנריו של קורנרס או מונטי קרלו על הדיזיין. אוקיי, כמובן אמרנו, אנחנו רוצים גם בתהליך הזה ליצור בצורה מהירה מאוד מודל שהוא time domain בסימולינק, אוקיי? שאנחנו יכולים אחר כך כמובן לקחת את המודל הזה, לעשות לו קסטומיזציה לדיזיינים שלכם, אוקיי? להוסיף כאן בלוקים של סימולינק, לעשות פה בלוקים קסטום שלכם, לשלב פה פונקציות וסיסטם אובג'קטס במטלאב, אם זה קיימות או אם זה פונקציות כאלה שלכם שאתם רוצים לשלב אותו במודל. ובשלב הסופי, כמובן אחרי שאנחנו עשינו את כל הבדיקות האלה ואת כל הסימולציות האלה בטיים דומיין ומצאנו את הנקודת האופטימיזציה של הדיזיין, לייצר את המודל IBCMI, בין אם זה לייצא אותו אחר כך לסימולטורים של regression analysis כמו שדיברנו עליהם, או בין אם בעצם לתת את המודלים האלה ללקוחות שלנו, לקוחות פנימיים, לקוחות חיצוניים, כדי שיוכלו לקחת את המודל שלנו, לשלב אותו בדיזיין שלהם, בפלטפורמה שלהם, ולעשות סימולציה מערכתית מלאה ברמת דיוק מאוד גבוהה. אוקיי. Okay. אז בואו, אני רוצה עכשיו להראות לכם תכלס, נראה לי שמספיק עם השקפים, אני רוצה להראות לכם איך הכלים האלה נראים במטלאב. רק שנייה, אני אהפוך בין המסכים. אם אני אצליח... אוקיי, אז אתם רואים את בעצם את הדסקטופ שלי, את המטלאב, אוקיי? יש פה את האפס, אוקיי? בעצם הכלי שאני מדבר עליו היום זה הכלי של הסרדס טולבוקס,
אוקיי? זה בעצם כלי שמאת'וורקס פיתחו ספציפית עבור סרדס דיזיין. הכלי הזה מגיע עם אפליקציה מובנית שאתם רואים כאן בשם סרדס דיזיינר. אוקיי? אני בעצם מתאר עכשיו את ה-workflow. עכשיו אתם תראו, כמו שגם דיברתי עד עכשיו, ה-workflow הזה יכול להשתלב, חלקים ממנו יכולים להשתלב בתוך ה-workflow הקיים שלכם. אתם לא חייבים עכשיו לעשות פה איזושהי מהפכה ולשנות את כל צורת הדיזיין שלכם. זה לא המטרה פה. המטרה היא לראות איך אנחנו יכולים להאיץ את תהליך הפיתוח שלנו. אוקיי? אז אני פותח פה את ה-Service Designer, את האפליקציה הזאת. אוקיי, בעצם כל המטרה פה זה שמפתחים של סרדס לא יצטרכו להתחיל לכתוב קוד במטלאב, אלא לקבל בצורה כמה שיותר מהירה מודל של ערוץ סרדס, כמו שדיברנו עכשיו, המודל של אינטל, מודל כזה שיהיה אפשר גם להריץ אותו בצורה, כמו שאמרתי, גם סטטיסטית וגם בטיים דומיין, וגם לייצר ממנו מודל IBCMI, אפילו בלי לעשות את ה... אפילו אם אנחנו לא רוצים לעשות את ה... את ה... time domain simulation בכלים של MathWorks. אוקיי, אז בואו נסתכל על זה קצת. אז זה נפתח בצורה הזאת, ומה שאתם רואים כאן, בצורה הכי בסיסית, בעצם מדובר על המודל של ה... במודל של האנלוגי, בצד ה-EBC, כן, אם אפשר לקרוא לזה, של הסרדס שלנו. יש לנו פה את הערוץ, יש לנו פה איזשהו הגבר פשוט, אימפדנס קצה, כן, קיבול של ה-TX וה-RX, אוקיי? עכשיו, אני רוצה להוסיף פה, בוא נגיד שאני רוצה עכשיו לבנות מודל כזה כמו המודל של אינטל. אז אני רוצה להוסיף פה בצד המשדר FFE. אוקיי, אז הוספתי פה את ה-FFE. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, אני יכול, יש לי כאן אפשרות לבחור למטה, להריץ, איזה מוד אני רוצה להריץ. יש לי פה מודל של, מוד של פיקסט, ואז אני יכול לקבוע את הטפים, אוקיי? והרי אמרנו שה-FFE זה FIR בעצם, אז אם אני, יש לי כבר איזשהו מודל של FIR שאני רוצה להשתמש בו, אני פשוט יכול להכניס פה את המשקולות של הטפים של המודל הזה, ולהריץ אותו. אוקיי, עכשיו נניח אני רוצה לעבור לקליטה ולראות, להוסיף פה את ה-CTLE, אוקיי? אז אני בוחר פה את ה-CTLE. אוקיי, ואני יכול לבחור, כאן אתם רואים, גם יש לי פה את המוד של ה-Adapt, זאת אומרת שהוא יפעיל את ה-Adaptation Model, את ה-Global Adaptation Model שדיברנו עליו מקודם. בסדר? אנחנו יכולים להכניס פה בספציפיקציות, אוקיי? אם אנחנו רוצים את ה-GPZ מטריקס, זוכרים שדיברנו על זה במודל של אינטל, הם השתמשו בעצם, עשו פיטינג ל-GPZ על ידי MATLAB, מודל של Gain Pool Zero, אז אני יכול לבחור את זה פה ולהכניס כאן את המטריצה הזאת שמטלאב נתנה לי, אוקיי? נורים, יש לנו גם, פה, גם עוד אופציות פה. אם לא, אנחנו יכולים לראות פה את ה-DC Gain, את ה-Peak Frequency, אוקיי, אתם רואים את הפרמטרים פה. עכשיו אני יכול להוסיף פה את ה-DFE וה-CDR, אוקיי, זה בעצם השלב האחרון במודל של אינטל, אז גם פה אני יכול לעשות את זה עם ה-Adaptation Model, אוקיי, שבעצם ירוץ לי על ה-Global Adaptation, כמו שדיברנו מקודם, אני יכול להכניס פה גם את הטפים של ה-DFE, בסדר, וכו'. עכשיו, אם אני בא, רוצה, אני יכול לבחור כאן את סוג המודולציה, אז NRZ כמובן הצורה הפשוטה, יש לנו כאן גם את התמיכה בפם-4, כמו באינטל, אוקיי? דיפרנציאלי או סינגל-אנדד, ואנחנו יכולים בעצם לבנות לנו פה את המודל שלנו. אוקיי, עכשיו, ברגע שאני מוסיף פה את הפלוטים, אוקיי, אז למשל אני רואה פה את הפולס ריספונס, אוקיי, את התגובה, את התגובה לפולסים. אני יכול, בואו נעשה פה קצת זום. אוקיי, אז את מה שקיבלנו עם האקוליזציה, לעשות פה להוסיף פה את העין שלנו. אוקיי. וכמו שאתם רומים, יש פה עוד כמה שיש לנו מדבר, יש לנו עוד כמה פלוטים שאנחנו יכולים להריץ פה.
אוקיי, אז אנחנו יכולים, גם אנחנו רואים פה את הסאמפל פר סימבל, את הבר, יכולים לשחק עם כל, להוסיף כל הפרמטרים האלה. עכשיו, מה שאני יכול לעשות בשלב הזה, אחרי שאני פה הרצתי, בדקתי פה כמה, הכנסתי פה את הפרמטרים שלי, ראיתי פה שזה מספק אותי התוצאות, יש לי פה כמה דרכים שאני יכול להתקדם עכשיו בוורקפלו הזה. כיוון אחד, אני יכול לעשות בעצם לייצר מהדבר הזה מודל בסימולינק, שהוא עדיין, אנחנו מדברים פה על מודל שהוא dual model, זאת אומרת, המודל הזה יכול, כמו שאומרים פה, להריץ פה אדפטציה בסטטיסטיקל מוד, ואז לרוץ ב-time domain בסימולינק, אוקיי? זה אם אנחנו רוצים לעבוד בסימולינק. עוד אפשרות שאתם רואים פה, אנחנו יכולים לייצר פה כמובן גם איזשהו מודל מטלאב, אנחנו רוצים לעשות ריצה סטטיסטית במטלאב, להריץ כל מיני סנריוס, לעשות פה בדיקה של קורנרים, של בדיקת what if, כן? כמו שאנחנו מכירים, או להריץ פה איזשהו בדיקה של קורנרים מסוימים, ויש לנו אפשרות לייצר מפה ישירות, בלי לעבור בכלל בסימולינק, לייצר מפה ישר מודל IBCMI, dual model, בשביל לייצר אחר כך לסביבה של regression analysis, או להביא בעצם ללקוח. אנחנו יכולים בצורה מאוד מהירה, בתהליך מאוד מוקדם בפיתוח, לייצר את המודל הזה בצורה פשוטה פה אוטומטית בעצם, כדי לאפשר ללקוחות או לסביבות יותר מערכתיות לעשות את הבדיקה הזאת. אם אנחנו ניקח פה רגע את הסימולינק, אוקיי, אני רוצה פשוט להראות לכם את הדבר הזה, מה שעשה הוא יפתח בעצם את הסימולינק וייצר לי, ייקח לי את כל המבנה הזה, את הערוץ הזה, ויבנה לי את המודל בסימולינק. אוקיי. בסדר, אז אנחנו רואים פה, יש לנו את הסטימולוס שבחרנו, זה בעצם, הסטימולוס הזה הוא אותו סטימולוס שאנחנו קבענו אותו פה, אוקיי? בריצה. יש לנו פה את ה-TX, אוקיי? ה-TX בעצם כולל מה? את ה-FFE שהכנסנו, נכון? אז יש לנו פה גם, יש לנו איזשהו בלוק שמריץ את ה-init, בעצם את המודל הסטטיסטי, יש לנו פה ב-FFE את הטפים, פה זה בעצם מה שנשאר דיפולט, אבל אם הייתי משנה את זה שם ב-Service App, אז פה בעצם היינו רואים את הטפים שאני קבעתי שם. אוקיי? עכשיו מה שאני רוצה להסביר לכם פה, כל המודלים האלה, כל הבלוקים האלה בסימולינק, מריצים בעצם אובייקטים, מריצים קוד מטלאב ברקע, אוקיי? אם אני רוצה לראות את הקוד הזה, שימו לב, נכנס לבלוק הזה של ה-FFE, source code, לוחץ, והוא פותח לי את האובייקט הזה במטלאב. כל הבלוקים והאובייקטים של הכלי הזה, של Serdes Toolbox, הם white source לגמרי, וזה בכוונה, זאת אומרת, Matworks באים ואומרים, הנה, אין לנו פה שום צורך בקופסאות שחורות, כל האובייקטים כאן פתוחים, כמו שאתם רואים, אוקיי, אתם יכולים להיכנס, אתם יכולים להסתכל איך הם מימשו את זה, זה יכול לעזור לכם אולי בדיזיינים ה-time domain שלכם, ואתם יכולים גם לקחת פשוט ולעשות קסטומיזציה לאובייקטים האלה, כל עוד אתם שומרים על המבנה הזה של ה-system objects, אתם תוכלו, אפילו שעשיתם קוסטומיזציה, לייצר כמובן מודל IBCMI, אבל אם אתם שומרים על הספציפית, על המבנה הזה, אתם תוכלו גם לייצר את המודל הדואלי, זאת אומרת מודל שירוץ גם ב-init וגם ב-gateway. אוקיי, בואו נחזור רגע, בואו נחזור לסימולינק. אוקיי, אז ראינו את ה-FFE. אוקיי, פה יש לנו את הערוץ האנלוגי, הערוץ הזה עכשיו אני יכול אולי לשנות אותו, אני יכול לקחת אולי בלוק אחר בסימולינק ולהחליף אותו, אני יכול להכניס כאן איזשהו, אולי אם יש לכם איזשהו מודל ערוץ שאתם משתמשים בו במטלאב או בשפות אחרות, יש גם אפשרות, יש אפשרות להתממשק, לייבא דברים מסביבות חיצוניות, אולי מ-C, או דברים כאלה, בעצם לייבא את זה לכאן, ולשים את זה במקום הבלוק הזה של האנלוג צ'אנל, אוקיי, רואים, יש פה גם את הפרמטרים שאנחנו יכולים לשלוט בהם, ב-RX יש לנו, אתם זוכרים, בעצם את ה-CTLE,
שאנחנו קבענו אותו, שוב, כל מה שאמרתי גם פה, כל הבלוקים האלה זה אובייקטים במטלאב, אוקיי? זה מריץ פה קוד מטלאב ברקע. יש לנו פה את הטפים, את הזה, בעצם כל מה שקבענו, את כל הפרמטרים שקבענו לפי, שקבענו אותו בסרדס אפ, בסדר? יש לנו פה גם את ה-DFE, את ה-DFE ואת ה-CDR, אוקיי? הם ביחד בבלוק אחד פה בגלל אותו PLL שקיים ב-CDR, שבעצם מזין את הבלוקים של ה-Delay של ה-DFE, בסדר? וזהו, ואני יכול להריץ בעצם את המודל הזה ב-Time Domain, ב-Simulink, אוקיי? אז אנחנו, אם אתם, לא יודע אם אתם מכירים את סימולינק בעצם לעומק, אתם, יש לכם פה אפשרות לעבוד ב-Variable Steps, זאת אומרת שסימולינק בא ומחליט מה הרזולוציה שנדרשת בשביל לקבל את הפתרון, יש לנו פה כמה קצבים שעובדים ביחד, יש לנו אפשרות עכשיו לעשות קוסטומיזציה של המודל הזה ולשלב פה מודל אולי ביוורלי של PLL, או אפילו יותר מזה מודל שמשתמש אולי בסימסקייפ אלקטריקל, שזה בעצם מידול ביוורלי, אפשר לקרוא לזה דומה לספייס, זה לא בדיוק של ספייס, אוקיי? אני לא רוצה לעשות פה אף אחד, זה לא ספייס, אין פה קסמים, אבל זה דומה מאוד לספייס, זה מידול ביוורלי שהוא מקורב לספייס, ואנחנו יכולים בעצם ממש למדל את זה ברמה של סכמה חשמלית, אוקיי? קבלים, נגדים, טרנזיסטורים, ממש לבנות את ה-CTLE, אני אדבר על זה עוד קצת תכף לגבי דברים בהמשך שאני אראה. אז אנחנו יכולים להריץ את המודל הזה, לקבל פה את ה-I diagram, ועכשיו כמובן גם, כמו שאמרתי בהתחלה, אני יכול מתוך זה לייצר מודל IBCMI, אוקיי? נכנס פה תורים בקונפיגורציות לסרדס IBCMI מנג'ר, אוקיי? ואני יכול לבחור פה עבור כל אחד מהאלמנטים, זאת אומרת אם אני רוצה ב-TX או ב-RX, לייצר dual model, שאמרנו שזה גם init, זאת אומרת גם סטטיסטי וגם ה-time domain, ה-gateway model, או כל אחד מהם בנפרד, אם אני לא רוצה להריץ לצורך העניין על ה-TX, להריץ time domain, ובעצם לבחור פה את הקבצי IBCMI שאנחנו רוצים, כולל ה-DLLים, ולעשות export, והוא פשוט, ברגע שאני חצה לאקספורט, הוא מייצר את המודל IBCMI הזה, את כל הקבצים מוכנים לייצוא. לסביבה חיצונית. זהו, אז זה מה שרציתי להראות לכם היום. עכשיו לגבי מה שהתחלתי לדבר על מודל שהוא time domain מאוד מדויק, אני לא יודע אם כולכם מכירים, אנחנו היינו מורים לעשות בסוף החודש כנס על מידול, okay, בעצם השם שלו היה Model for Every Project, לצערנו בגלל המצב הכנס הזה נדחה, וכנראה מה שאנחנו נעשה זה וובינרים, וובינרים פרטניים של הסשנים המקוריים שהיו אמורים להיות בכנס הזה, אז ספציפית אני הולך להעביר וובינר על Service Design, שיכנס יותר לעומק על דיזיין בסימולינק שיכלול גם מודלים כאלה, כמו שאמרתי, של סימסקייפ אלקטריקל, מודלים שהם מאוד קרובים עד כמה שאפשר למודלים של ספייס כמובן, אבל עם זמן ריצה משמעותית יותר נמוך, ועוד כל מיני שיטות של שילוב סביבות של ספייס, אני גם מדבר על זה שם בוובינר הזה. התאריך שלו המדויק עוד לא נקבע, כנראה זה יהיה בסביבות סוף החודש, אולי קצת אחרי, אז אני מזמין אתכם להגיע לשם, אני אכנס יותר לעומק על מידול כזה של מערכת סרדס ב-time domain, ב-simulink, וגם עבודה עם, אני אדגים בעצם בניית מודל, סליחה, בניית מודל של סרדס בסרדס אפ והסרדס טולבוקס שהראיתי מקודם, אני יפרט יותר על זה. זהו, זה מה שרציתי להראות לכם היום.